ביטוי הקליעה הזו. בבקשה, תסתכלו. אני מרדדת כל הזמן לעבוד עם כפות ידיים ומחות. מקפלת במרכז, מלפפת, זנב, נכנס אל הלולאה. הלאה, קליעה בבנות, קליעה של חלה משתי רצועות. תראו איזו קליעה. לא, לא, פה לא באים מקום. לא, לא, זה מזה על התחיל. כן, זה שיש לי מקום. יש לה מרחב. בנות, קליעה הבאה, קליעה של חלה משתי רצועות. אני מרדדת שתי רצועות. אני חלות סוף הדרך. חלות סוף הדרך אני עושה. בנות, אני מרדדת בכזו צורה להשתמש כל הזמן בקמח, כי הבצק דפיק מכיוון שהשתמשנו במים חמים. אז זה בסדר גמור, הוא רך, הוא מדהים, וזה בצק... נופר אמרה לנו שהיא אף פעם לא לשה, שזה מעולה. בבקשה, רצועה לרוחב, רצועה לרוחב. זה נשאר לעשות, לא הלך לנו. למה? לא הלך. הופכת. אוקיי. הופכת. צד, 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 צד. הופכת, הופכת. הופכת, סוגר. וואי, וואי, כמה עשינו לאט עליי. למה לא קראת לי? למה? רגע, רגע, אני לא עבד. אני לא עבד. אני לא עבד. אני לא עבד. זה עבד. זה עבד. כן. זה עבד. תבואו אליי, אני אעשה לכם קורס. בנות, הלאה, קליעה, יופי, כל הכבוד. לא, אל תגידי זה, זה לא עומד. לא עוד פעם, עכשיו יש לה משהו אחר. היה עוד פעם. אני רוצה לצל החפרה. בדיוק. אני עושה את זה. אני עושה את זה. חושבת שהיא נולדה עם זה, היא גם למדה. ממש לא. בנות, קליעה בלחמנייה בצורת שושנה. קלה קלות. אני לוקחת רצועה. תתחילי ממה. לוקחת רצועה. אני תופחת עליה קלות. לוקחת סכין, חורצת חריצים לכל אורכה של הרצועה. אחרי שחרצתי חריצים, מה שאני עושה, אני פשוט מאוד מלפפת מהסוף כלפי פנים, ואני מקבלת צורה יפהפייה של שושנה. מהסוף פנימה, בכזו צורה. לא, אבל אני עושה גם פרח אחר. אני עושה גם פרח אחר. וואי, הצלחתי, זה אני אחרת. מה? יש פשוט, יש יותר פשוט. יש פשוט. מי שיש לה את זה, יש לה את זה. איפה יריס? בנות. אני לא יודעת, אני עושה את זה. אני לא יודעת. בנות, בבקשה, קליעה הבאה. רגע, תעזרי לי, אין לי מה לעשות, יש לי כאילו חלות. בנות, אז היא אמרה לך, את לא יכולה לעשות חלה, את יכולה לעשות כל דבר אחר. לחלק, לחלק, לחלק. רגע, נתובן זה לחלק את זה גם. אנחנו באמת. בנות, יש לכם כאן בדף. אנחנו מקבלת את הדף. את ענת. אני ענת. אחותי ענת. ועד דליה. ודליה זאת אימא שלי. בנות, תקשיבו. בנות, קליעה הבאה, קליעה של חלה מארבע רצועות. אנחנו מכינות ארבע רצועות. מחברות אותן בחלקן העליון. כל פעם, כל שתי חיצוניות, אני עושה איתן איקס פנימה. זה הכל. כל שתי חיצוניות איקס פנימה, אני מקבלת חלה כלואה, יפהפייה ומיוחדת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מתחברות בחלק העליון. כל שתי חיצוניות איקס פנימה. שתי חיצוניות איקס פנימה. זה עשיתי. איקס פנימה. אבל שתי חיצוניות אומרים לכם, תגידו כל הזמן, שתי חיצוניות, שתי חיצוניות. בנות, שתי חיצוניות. אני למדתי את זה, אבל. אני לא רוצה אותה ככה, אני רוצה אותה כחלה עגולה. אני עושה חלה עגולה. ולחלה עגולה אני עושה זרע. תזמין אותי לקבעת, אני אעשה לך חלות. אני כל שבת יש לי חלות. בנות, אני עושה זר. איך אני עושה זר? חלות ומדמוחות, אני מסודרת. נראית כמו מדמוחה איתי עליו. בבקשה, בנות, תסתכלו כמה קל, כמה פשוט. אני לוקחת שתי רצועות, מלפסת אותן. לא, ממש לא.
מלפפת אותנה אחת סביב השנייה, ופשוט שמה סביב החלה העגולה. ואז יש חלה חגיגית, לשבועות. נכון. איזה יפה. סתדעת רונית, יש לך ילדים בבוקר. נראה לך, זה לשבת. בנות, קליעה הבאה, קליעה של חלה. קליעה הבאה, קליעה של חלה. בנות, זו הקליעה הזו. שתי רצועות למטה, רצועה אחת חוצה, צמא צמא וקליעה. איריס, מלא פה, את זה בבקשה. סלטה באוויר בונד ונחיתה על הרגליים. וסללום לאחור. קליעה, קליעה. תוך כדי נתיחה ואז. זה נשמע קרה, לא? בנות, בבקשה, תראו כמה קל. שתי רצועות. אמירה, היא תקווה, את איך זה לתפוע. זה דינה, זה סיום. צריך אבל, בנות, יש כאן מה, מה? בבקשה, שתי רצועות למטה. אני אין, זה חתם עוד לנו, זה יהיה רק לחוץ. רגע, עכשיו אנחנו בחמש. מרפא לנו. בארבע. בבקשה, שתי רצועות לרוחב, רצועה אחת חוצה. אוי ואבוי, למי שמעיזה להגיד לי שזה קשה. פתאום, קטן עלינו. ראו, הוזהרתם. מה זה? ענת, אנחנו חלוים מאוד בבית. מה, דליה, את רצינית. ראו, הוזהרתם. מאוד רצינית, אני אתבר. בבקשה. שתיים כבר לא זוכר. דליה. שתיים, למטה. שתיים, אחת ואחת. יש לך את זה גם פה. אז תני לי. מה שאני עושה, תסתכלו, צמא. צמא. אוקיי. כולנו יודעות לקלוע, נכון? עוד צמה. מה שאני עושה, אני מקפלת פה, מקפלת פה, מקפלת פה, מקפלת, ותראו איזה קלוע. ואז מה לך אוכל? זה אוכלי מ-200 גרם חמאה וקוסטי. וקוסטי. זה ריבטו אותי שלך. נטו חמאה וקוסטי. זה לדגים, זה לדגים. זה להשמיש. לכתוב, הגענו לקציצות. לכתוב, תראי כמו שתי קילו חלה. מה זה? בהצלחה, כפרה. זה רק מצליח. בנות אוכל של שבת. לא משנה. בוא נשים את זה פה. אין לו ערך קלורי. לא, בדיוק. לא משנה בשבת, הוא בא ביום ראשון. בנות, לא יודעים באוכל של שבת, כי אנחנו כל השעה 12,000 קלוריות כל יום, אז למה לגמרי שבת? נכון. יאללה, תעשי לי ביצה וסלומסל. לא לגעת. לא לגעת. מה פתאום? בנות, קליעה אחרונה, קליעה הזו, שש רצועות, זו חלה גדולה, חלה ענקית. זו חלה ענקית, אבל אני כבר לא נשאר לי בצק. אז אני עושה את זה. אפשר לעשות את זה בקילו. לא, צריך 2 קילוגרם בשביל לזכות במצווה. לא, אני אומרת את החלה הזו. לא, מה קריאות השמיים? תהיה לך כבדה מאוד. שתהיה גדולה. בנות, בבקשה. שתי רצועות למטה, 3 רצועות חוצות מעל, בכזו צורה. עכשיו 3, תצעקי. 3 למעלה, עכשיו 1 למעלה. זהו, זה הכל. אם אני רוצה שהחלק המרכזי יהיה לי יותר מעניין, אני עושה שתי וערב. כל צד עכשיו אני קולעת צמה פשוטה. זו חלת חתן וקלה, היא גדולה. אני כאן שוב חוזרת ומזכירה שפשוט נגמר לי הבצק. אבל לא צריך לעשות גדול, זה כבד. לא, לא גדול ענק. כמו העיגולים שלקחתי לכאן, זה מה לקחתי פה, לא אין לי בכלל בצק. מקילו 700 עושים בפרשתיים. בבקשה, כל צד עכשיו, מי זו שם מאחורה שאין לי עיניים בגב? בבקשה. כשזה נאפה אני אוהבת את החלק הזה כי הוא שרוף לקציצות רצית שושי לקציצות שלך בנות אתם לא מחכים